C'est Clisson, le pays qu'on enchaîne. Oh, et partisans, ouvriers et paysans, c'est l'alarme. Ce soir, l'ennemi connaîtra le prix du sang et des larmes. ככה בדיוק הייתי אני שם בבלגיה במקלט ואני בקושי בן 3. ציירות! תראי אמא! כל כך הרבה מטוסים עוברים על הראש שלי! אני לא יכול לסבול את הרעש הזה אמא! זהו, אני חושב שההפחתות נגמרו. אני כבר לא זוכר יותר כלום. אני אפילו לא יודע להגיד אם הייתי עם אמא ועם אחותי רשל. אני כן זוכר שמרן לקחה אותי לגן הילדים כשהייתי אצל המשפחה ששמרה עליי. איך קראו להם אריה? קראו להם משפחת לקוק. אחרי שאבא שלי נעצר על ידי הגסטאפו, לקחו אותי יחד עם האמא ואחותי התינוקת למחבור. כשפיזרו אותנו למשפחה נוצריות, הביאו אותי למשפחת לקוק. אבא לקחו לאושוויץ. אני אוהב לשחק איתך בכדור שלי. אפילו שאת גדולה ממני בהרבה שנים. נכון שגם את אוהבת לשחק איתי? כן פירו, אני גם שומרת עליך. אתה כמו הקטן שלי. אני גרגל לאחותי רשל. למה לקחו אותה למדען דמושר? מה לא כאן מקום בשבילה? אני לא יודעת. אי אפשר. זה מסוכן מדי. אתם יהודים, ואם יגלו שאתם מתחבאים אצלנו, יערפו אתכם. לכן כך אותך מסרו למשפחה אחרת. אל תהיה עצוב פירו, שתיגמר למלחמה אתם תיפגשו ותחזרו להיות משפחה. בכלל בטוח שזה יקרה. איזה יום זקין? אני יום ראשון, תתלבש פירו, הבאתי לך את המעיל שלך. אנחנו הולכים לכנסייה להתפלל. זוכר את מה שלימדתי אותך? בטח שאני זוכר. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Ainsi soit-il. תסתכלי, שקלין! אני רואה מישהו בשביל אל הבית. אני חושב שזה אבא שלי. אני יכול לרוץ לחבק אותו, שקלין? בטח שאתה יכול לרוץ אליו פירו. אני רצתי אליו וקפצתי ישר אל הידיים שלו. אתה אבא שלי, נכון? Toi, tu es mon papa. עכשיו אתה צריך לבוא איתי. אני לוקח אותך ואת רשל אל השכנים שלנו. פליקס בלאנש דה ז'רטן. הם ישמרו עליכם, אני אבוא לבקר. רשל? שם, כל כך התגעגעתי אליך. ועכשיו נהיה להם כל הזמן. נכון אבא? לא רשל, אתם תגורו כאן ותלמדו שנתיים בבית הספר. כמו כל שאר הילדים האחרים. אני אבוא לבקר אתכם. בואו, תנו לי חיבוק. במשך שנתיים הייתי יחד עם אחותי. אבא בא לבקר אותנו. אני זוכר כשהוא נכנס לכיתה ובדק את הסנדוויץ' כשהייתי בתיק. הוא ראה שהיה שם קטן של ריבה. אבא דואג לי. ראית רשל? ראית איך הוא פתח את הפרוסה והציץ פנימה? שאל, אתה כאן? בואו, הולכים. שוב? לאן עכשיו, אבא? אני לוקח אותך לפנימיה. שם תהיה במשך שנה. ואחר כך אני לוקח אותך למשפחת לקוק. את רשל אני משל אצל משפחת דז'רדן. אתה שוב מפריד בינינו אבא? כן רשל, אין לי ברירה. בוא איתי. אני מאושר. חזרתי למשפחת לקוק. אני מרגיש כמו הבן שלהם. זה הבית הכי חם שיש לי. אבל שוב, לא להרבה זמן. אחרי שנתיים אבא הוציא אותי מכאן. אני כבר בן 11, ילד גדול. הולך לגור עם אבא והחברה שלו. את אמא אני בכלל לא רואה. גם לא את אחותי. חגגו לי כאן בר מצווה ואני גר כאן עד גיל 19. ב-1961 עליתי על האונייה תיאודור הרצל שלקחה אותי לחיפה. משם הגעתי לתל אביב למשפחה של אבא. אבל אני מתגעגע לאחותי רשל. לא ראיתי אותה לפחות 8 שנים. החלטתי לשלוח לה מכתב. רשל, אחותי יקרה, אני מצליח לעשות עלייה בדיוק כמו שעשיתי ולעלות לארץ ישראל. קיבלת מכתב מאחי שאול. אני עולה לישראל בתור תיירת, אבל עושה עלייה כמו אחי היקר. אחותי ואני לא חוזרים יותר לבלגיה. זה המקום שלנו. זו הארץ שלנו. מסע הנדודים שלך איתם. מכאן לא תחולו אותך ולא תחוזר של משום מקום אחר.
במחצבה, וכשאמי קיבלה צירי לידה, היא ילדה אותי בביתה של המיילדת. מיד נמסרתי לשמירה רק עד שתיגמר המלחמה. ככה אמרו הוריי. אלה היו מילים האחרונות שלהם. אומצתי וגדלתי אצל משפחת אמא של גליסי.